ישבנו בליל הסדר, כל אחד לפי עניינו, כמה שזכה לספר ולדבר ולהשתבח. איך כתוב שם? להשתבח בתהילתך. כמה שאתה מעלל את הקדוש ברוך הוא, אתה משתבח. השתבח בתהילתך. היו אנשים שהשתבחו בתהילתו של הקדוש ברוך הוא. זה יותר וזה פחות, אבל אחד המרבה ואחד הממית, כולם ודאי כיוונו דיבם לאבים שבשמיים. והנה רבותיי, הכל טס, ואנחנו כבר חזרנו לימי החולין. אבל לא חולין לגמרי, אלא ימים גדולים ועצומים, ימים של ימי ספירת העומר, ימים של עבודה, ימים של עבודה של קנייני התורה, לקנות. מה זה לקנות? שזה יהיה שלך. תורה, כמרה אומרת, שכתוב, אשרי איש, אשרי, איך מתחיל הפרק הראשון בתהילים? אשרי איש אשר לא הלך בעצת רשעים, ודרך התהיל לא עמד, ומשתם יסבים לו עצב, כי אם בתורת השם חפצו. שמתם לב? של מי התורה? תורת השם חפצו. מה כתוב בהמשך? ובתורתו יגיע יום ולילה. אומרת, אמרה בהתחלה זה תורת השם, ואחרי זה נהיה תורת השם, בתורתו, זה נהיה תורה שלו. אחרי שקנית אותה, נהיה שלך. החוכמה רבותיי, לקנות את התורה. קניתי איש את השם. תורה יכולה להיות מונחת בארון, תורה יכולה להיות מונחת בארון הספרים או בארון הקודש, אבל הקשר שבין האדם לבין התורה הוא אפילו לא מקרה. הוא לא יודע שום קשר בינו לבין התורה. הוא לא קנה אותה מעולם. לעשות בקניין כמו שאיש מקדש אישה והופך אותה להיות שלו, צריך לקנות את התורה. התורה היא כמו נמשלה לאישה. כתוב בחז"ל שמה שכתוב באשת חיל, מאלף עד תף. אשת חיל נמצא, אנחנו נקרא בתח, בלב בעלה זה בית. גמלה תותו ולא רע, זה ג' אחר כך דרשת צמר פשטים. הכל עד הסוף, עד הדעות האחרונה, עד דעות תף. כל האותיות יש שם. על מה זה כל זה אומרים חז"ל? הכל התורה נמשלה לתורה. כל באשת חיל נמשלה, אישה שם, אשת חיל זה התורה עצמה. תורה זה כמו אישה, תקנה אותה, שהיא תהיה שלך. כמה אנשים מתפללים ומבקשים, זיווג, זיווג, כבוד הרב, תפלל, זיווג, נצית חצן, צבר. מה אתה רוצה? רוצה שיהיה לו פירות בעולם הזה, מביא ילדים. מה הפירות? אמרו צדיק כי טוב, כי פירים מעליהם יאכלו. מה הפירות של האדם בעולם הבא? לא הילדים, עזוב את הילדים, המעשים טובים של האדם בעולם הזה והתורה שהוא קנה, זה ההמשכיות שלו. ולכן רבותיי צריכים לדעת שימי ספירת העומר זה ימי קניין, זה ימים של קניין שבהם אתה יכול לקנות תורה, לקנות מצוות, לקנות מעשים טובים, לקנות דרך ארץ. לומדים בימים הללו את כל פרקי אבות כדי לדעת רבותיי מהי דרך ארץ שקדמה לתורה. איך אני יכול להגיע לגשת לתורה שאני בעצמי לא מתוקן? איך החתן יבוא לכלה שהחתן נראה כמו אחד מאום אל-פחם? נראה כולו מחרבת, לא מסודר, לא מתוקן. מסדר את עצמו, קנה חליפה, התגלח, הסתפר. הייתם אחד יבוא לחתונה שלו עם שיער פרוע, בגדים בגדי עבודה, כולו מלא כתמים. חתן זה חסן מלך מרוקו, זה מבול. ככה מגיע חתן. צריך לסדר את עצמו, להתארגן על עצמו. אדם שרוצה לקנות תורה צריך להכין כלים. ברור עולם נותן התורה, לא נתן התורה אלא נותן, כל הזמן נותן תורה. הנתינה לא נפסקה לעולם ותמיד יהיה נתינה של תורה ביום יום. ודאי שיש במתן תורה בחג עשר שבועות, יש מעלה גדולה של נתינת תורה יותר מכל יום. אבל צריכים לדעת שזה כל יום. איך אני זוכה לקנות תורה? לא סתם להיות חמור נושא ספרים לדעת תורה. זה לא זה. אדם יודע מלא תורה ומתנהג לא כמו זה. נזם זהב באף חזיר אישה יפה בשרי הטעם. אז הוא יודע תורה. לא, תורה בגויים תאמין? אל תאמין. חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. הוא חס ושלום כמו גוי. יש בו רק ידיעת התורה, צריך שהתורה תהיה חלק ממך. מה למדת נהיה חלק ממך. אני מקיים את מה שאני אומר. ללמוד על מנת ללמד. אדם לעמל יולד לעמל ראשי תיבות, ללמוד על מנת לקיים, ללמוד על מנת ללמד. לכן על זה הדרך. זה נהיה חלק ממני, חלק מהאישיות שלי נהיית התורה. שזה אמרתי לכם, קוראים לבן תורה, בן תורה. למה בן תורה? הוא נהפך לחלק מהתורה. הוא כמו הבן שלה, כמו שהבן דומה לאמא שלו, הוא דומה לתורה. הוא קיבל צורה. איך עושים את זה? עכשיו זה הזמן. עכשיו זה זמן העבודה. להתכונן כדי לקבל תורה.
ממחה דברים שהתורה נקנית בהם, לקנות אותם וללמוד אותם ולהגות בה, והפוך בה והפוך בה דקול הבא, ולדעת רבותיי שכל מעייניי וכל מציאותי וכל החיים שלי מסביב דבר אחד, והשם שלו זה תורה. זהו זה, זה החיים שלי. תגיד שאנחנו נבין את זה? רבותיי, אנחנו נבין את הדבר הזה שמלאכי שרת התאבו לקבל את התורה. ובסופו של דבר אנחנו קיבלנו אותה. תראו כמה אנחנו חשובים, כמה אנחנו מעולים, כמה מלאכי שרת מקנים בנו, שהתורה נמצאת כאן למטה. תורה שהיא כל כולה רוחניות ואין בה שום דבר גשם. הכל זה רוחניות והיא ניתנה כאן לבני האדם יצירי חומר. בני אדם עם יצרים כמו בעלי חיים. והם בדרגתם עלו על מלאכי השרת והם קיבלו את התורה דווקא בגלל שיש להם גוף. דווקא בגלל שהם נמוכים. כדי שהם יעלו את החומר שלהם ויהיו למעלה במדרגת המלאך. ואת זה עושים רבותיי. ואת זה עושים רבותיי על ידי התורה עצמה, שהתורה בעצמה בראת יצר הרע באדם, בראתי לו תורת ולין. התורה בעצמה משבחת את האדם והופכת אותו לאיש אחר, והפכתה לאיש אחר. הוא נהיה בן אדם אחר, הוא נהיה אדם שונה. תראו כל בעל תשובה, כל בן אדם, בעל תשובה או לא בעל תשובה, נולד בית חרדי, אתה רואה פרצוף אחר, אתה רואה עדינות, יופייפית מבני אדם וצקחן בשפתותיך. אתה רואה בן אדם עדין, אתה רואה, הוא בר מינן אדם בלי תורה, אתה קולט את זה בפנים שלו, מסכן. הפרצוף שלו טמא, לא טהור. הוא מתעסק בדברים לא טובים, לא בהכרח משמתו מסכן. כך גידלו אותו, הוא לא גדל לחיי תורה. אפילו זה שגדל ככה, תראו אותו חוזר בתשובה דרך פניו מתעדנות. דרך נהיה בן תורה, לא תאמין שזה אותו אחד. מה קרה? זאת התורה. אדם כי ימות באוהל. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. מי שרוצה להעמית. אתם יודעים, מה זה להעמית? שאלו זקני הנגב של אלכסנדר מוקדון. שאלו את חכמי, שאל אלכסנדר מוקדון את זקני הנגב, שאל אותם, חכמי ישראל, מה יעשה אדם ויחיה? אמרו לו ימית את עצמו. מה עשה אדם וימות? אמר להם, אמרו לו יחיה את עצמו. הדתיים האלה, איזה הכל הפוך. מה עשה אדם ויחיה ימות? מה עשה אדם וימות יחיה? יהיה את הרציני, אתם רציני? מה אתם אומרים? אמרו לו פשוט. מה יעשה אדם ויחיה? אדם שרוצה לחיות, שימית את עצמו, שימעיט בהנאות. תדע לך, זה חיים. אדם שמרבה בהנאות, הוא נהיה מסכן, הוא צמא, הוא צמא, הוא צמא, הוא כל הזמן רוצה עוד ועוד, ומנגינה לא נגמרת, ואף פעם לא נהנה. תדע לך, משביעו רעב, מרעה בו שבע. תמית את עצמך. מה עשה אדם וימות? חיה את עצמו. זאת התורה, איפה אפשר להמית את עצמי? אדם כי ימות באוהל. איפה אפשר למות בעולה של תורה? שמה יש את הסגולה הזאת להמעיט לך את ההנאות. לתת לך ליהנות מקטנות. ליהנות מקטנות. אתם יודעים, הרב גלינסקי עליו השלום אמר שהיה איזה מישהו שהוא הסתכל על ילדים חרדים והוא אמר ממש הרחמים עליהם, מסכנים. אין להם טלוויזיה בבית. צריך לעשות מגבית, לאסוף. שיהיה להם טלוויזיות שהם זקנים, משהו שרחם עליהם. אז הוא אמר שיש את הזקנים האלה, אתם מכירים את הזקנים שבאים כל יום לקופת חולים? כל יום בא לקופת חולים. ואם יום אחד הוא לא מגיע, חבר שלו שואל, למה היית אתמול? הוא אומר לו, לא הרגשתי טוב. הוא בא לקופת חולים שהוא מרגיש טוב. או עד שהוא לא עושה את הרופא חולה, הוא לא הולך הביתה. זה התפקיד שלו. כשהגיע לרופא את המעיים, אחרי שהוא גמר עם הרופא, הוא הולך לבית מרקחת. איזה כדורים חדשים יצאו לשוק? תן לי מהכחול הזה 40, כאילו זה פיסטוקים. תן לי, מה זה? וואי, זה טוב. תן לי מזה גם כמה חתיכות. הוא הולך עם תיק, יש לו שם כדורים, יכול לפרק את כל עזה. אתם יודעים איזה תיק יש לו? איזה כדורים. אומר, תאר לעצמך, עכשיו אחד כזה, יש לו תיק מלא כדורים, והוא רואה מישהו הולך בלי תיק. מה אין לך כדורים? איך תסתדר? אני לא מטומטם, אני לא צריך כדורים, אתה נורמלי, אני בריא. אומר, אנשים חולים, רואים בן אדם בלי טלוויזיה, חושבים, וואי, מסכן לו טלוויזיה. אח שלי, אני לא צריך את זה. מה, אין לך וודקה? לא, מסכן, איך אתה מסתדר? מטומטם, אתה מביא לי את זה, אולי אני יכול לשתוב עם זה את הגלגלים של האוטו, אולי, אני לא יודע מה. מה עושים עם זה, לצחצח משהו? וודקה, מה אני מטוס? מה אני שותה דלק? תגיד לי, מה, אתה נורמלי? זה חסר לך? רבותיי, תדעו לכם, כתוב
נהריתי גם זרקנתי ולא ראיתי תיק נזב וזרוק שלכם, נכון? אבל כתוב גם כן, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. מה? דורשי השם לא יחסרו כל טוב. זאת אומרת, שמי שדורש את השם, שהוא ירא שמיים, שהוא צדיק, שהוא תלמיד חכם, לא חסר לו כל טוב. יעני, כל הרבנים עכשיו צריכים להיות על מרצדסים, דירות פאר, ושמע, לא יחסרו כל טוב. אז מה כתוב פה? דורשי השם לא יחסרו כל טוב, לא כתוב שיש להם כל טוב. לא יחסרו כל טוב, זה לא חסר להם. הוא מסתכל על זה, הוא לא מבין מה אתה רוצה בכלל. הוא מסתכל על העולם הזה כעל מותרות ועל שטויות כמו משחקי ילדים. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אני דיברתי על זה הרבה פעמים, אבל אנחנו צריכים להבין, רבותיי, זה האנשים הכי מאושרים מלא אדמות. לא חסר לו כלום. תבינו, אנשים הולכים בעולם עם חסר. זה המסכנות הכי גדולה. כל הזמן פה יושב לו חסר. כל הזמן הוא הולך עם ריקנות. אין משהו שישלים לו את החסר הזה. הוא תמיד מחפש את עצמו, הוא נוסע לחוץ לארץ. אנשים נסעו לדובאי לעשות ליל הסדר עם הדובים. אתה מבין? כאילו, מה חסר לך בארץ ישראל? ספר לי, אח שלי. למה אתה לא תעשה, יש יותר יפה מהארץ שלנו? יש יותר קדושה מארץ ישראל? אבותינו התגעגרו ובחרו, בחרו, איזה תפילות, תראו. אוכל יום יום אשתהה, הניתה מצופיה, מתי אבו וראית מת קודש טבריה, היו מתחננים להגיע לטבריה, לחון את אבני ירושלים, כי רצו עבדיך את אבניה, והיו יורדים מהחמור, מנשקים את האדמה, מנשקים את האבנים. אנחנו לא מעריכים איפה אנחנו נמצאים, אתה אומר את ישראל אח שלי, מה יש לכם בדובאי? הוא הלך, עשה פסח בווינה, הוא נסע לרומא, לרומניה, תגיד לי, מה אתה מדרוב? מה אתה עושה? ריקנות, שם הוא ימלא את ה... שם הוא יאכל את האפיקומן ממש בן חורים, בן חורים אח שלי, חורים בידיים יצא לך, זה לא מה שימלא אותך, הוא יחזור כמו שהוא הלך, הוא שילם 50, 60, 70 אלף, שמעתי מחירים, קיבלתי את הסחרחורות של החיים שלי, אבל אנשים על שבוע שילמו 50 אלף, מטורף, מטורף, איזה מחירים, תגיד אתם, השתגעתם, והכי קטע, לאנשים שיש להם את הבתים הכי יפים, ובבית שלו הוא אף פעם לא נהנה מילה לסדר. אבל יש לך בית הכי יפה, שב בבית שלך, איזה בית יש לו כמו בית מלון בעצמו. והוא הולך לבית מלון. מה זה בית מלון? אם הבית שלך בעצמו מלון. והיא בדרך במלון, ויפגשהו השם ויבקש אמיתו. לאן הלכת? תגיד לי, מעבול. תראה איזה יופי אתה חי. לא, תמיד הצימהון הזה והחסר הזה, ותמיד הרדיפה הזאת שהיא לא נגמרת לעולם. רבותיי, במעמד הר סיני, זה נפסק. שם כשבוכו נתן פצצה. אם אתם מקבלים את התורה מוטב, אינם שם תן קבורתן. אתם יודעים מה זה שם תן קבורתן? שם. השם זה הבלתי נודע. אם לא יהיה לך תורה, כל החיים שלך אתה תהיה שם. שם, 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 שם ושם. אף פעם לא פה. הקדוש ברוך הוא, אדוני, פה. זה המקום. שאנחנו הולכים מצדך היום, עכשיו. תתחיל, פה אתה חי. בלי סיפורים. רבותיי, הנצרות מבטיחה העולם הבא, והישמעאלים שם באיראן נתנו לאנשים מבטיחות של גן עדן, מסכן בא, פתח לו רק את הגיהנום. עבדו עליהם, אומרים, שמע, זה לא, נסי לפצוע, קיבל פצצה לתוך ראש, שעה חוצה. שמה, אבוק. וואלה, הבטיחו לי, לך שמה, יש ברוך את הראש שלך, לך שמה, שמה, נעל, אבוק. איזה גיהנום, נסו לך מבטח של גיהנום, הביאו לו, מבטיח, הביאו לו. התעסק עם עם ישראל, לא מצא עם מי להתעסק. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנשים מומללים, משקרים אותם במצח נחושה, שקר תרמיתם, הכל שקר, כל מה שתראו בכל הדתות, הכל גנוב הוא איתם, הכל גנבו מהתורה שלנו, נצרות גנבו מאיתנו, האסלאם גנבו מאיתנו, הכל גנוב, דת האמת. מה לעשות, זה יהודים, זה האמת שם. לא, היה ברית חדשה. השם עזב את היהודים, לקח את הנוצרים, החליף פרה בחמור. לעותה. מה יעשה עם זה? שוגעים על כל המוח, כי לא יטוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב. תראו את ההזכרות, תראו את ההלוויות של הנוצרים, אל תראו. אל תראו, לא אל תראו. אבל תראו, אבל הכומר שלהם עומד, מסבור לדוד השם רואי לך שר בנודי שרביצני. ירביצני, תאמין, הוא רוצה להרביץ לך באמת, להוריד לך מכה לתוך המוח שלך, נעל אביך. מה אתה עובד עבודה זרה, פותח את הפה שלך בכלל. אבל זהו זה, שקר תרמיתם, הכל גנוב. אנחנו רבותיי האמת, ויש גזלנים. זה הנוצרים האלה שמסרו אותנו לתוך הידיים של, של הנה עוד מעט מתקרב יום השואה, לתוך הידיים של, של, של כל אלה. הם מדברים על דת של רחמים, על... בלבולי מוח, שקר רדפו אותנו כל החיים, דקרו אותנו, הרגו אותנו, מסעי צלב, אינקוויזיציות, מטורף!
לא תראו בעולם דת, רבותיי, שהיא דת הרחמים והחסד האמיתית, כמו דת ישראל. לא תראו בעולם מקום שקברו את מתיהם, כמו יהודים שקברו גויים. התורה מצווה עלינו. לא משל להשאיר קבורים בשטח, קוברים את כולם. איפה יש דבר כזה? חסד שתמיד היו תופסים, היו מתנהגים לשבויים בכבוד ובהערכה וב... אין דברים כאלה בעולם. תדעו לכם, מרן הרב עובדיה עליו השלום סיפר. אומר, הייתי במצרים. היו משרתות גויות. אומר, משרתת גויה בבית של, של, של ערבי, של ישמעאלי, קבלת נגיד 50 שקל לשעה. אצל יהודי 30. והיו הולכים רק אצל יהודים. הרב אומר, שאלתי פעם, למה את בא אצל היהודים? אומר, כבוד הרב, שתעוברים אתם היהודים. אתם עם הנצח. אם יש לכם סבלנות, אתם רחמנים. אם נופל לי צלחת, תורי כפרה, לא קרה כלום. אומר, שמה? אם תשבור צלחת, הוא שולח אותה לכפרות. הוא יכול להרוג אותה בשביל צלחת. אומר, זה בן נוח, זה נהרג על שווה פרוטה. הוא מרסק לה, אומר, תעזוב אותי, תן לי 30, תן לי שר חיה. שם יכול להרוג אותה בשביל צלחת. אין רחמים כמוכם. רבותיי, עם ישראל זה עם הרחמים. עם שמרחם, עם שאוהב, עם ש... שיש לו תורה, שיש לו אלוקים, אלוקים אמיתיים, אלוקי אמת, לא אלוהים אחרים, עבודה זרה בר מינן. אמונה בשטויות ובאבלים, הם בעצמם יודעים שזה שטויות. רבי יונתן אייבשיץ, שיצא עליו שלום, היה פעם ברחוב, הלך עם המלך. אז המלך תמיד אוהב להתעסק עם רבי יונתן אייבשיץ, וזה שהוא חכם. מאז שהוא היה קטן, עכשיו הוא כבר היה רב גדול. אבל לא, כבוד הרב, היה שם פסל גבה, קומה, אמח שמו, פסל גדול. אומר לו המלך, יונתן, אתה יודע, אצלנו נהוג, וגם אצלכם היהודים, שהרב, האיש הגדול, יגיד משהו לפני הגדול, שזה הפסל. אומר לו, אדוני המלך, אני אגיד לך משהו, אצלנו יש עוד מנהג. לא, מה המנהג? אצלנו יש מנהג שאסור לדבר לפני מי שגדול ממך. קודם הוא יתחיל, ואחר כך אני אמשיך. שיתחיל, אחר כך אני אמשיך. אומר לו, אני לא יכול לדבר לפניו, זה אסור, הוא גדול. שיתחיל, אני אמשיך. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, גשקושים, אבלים, הם יודעים בעצמם, כמו הם יהיו עושיהם, הוא כמו, גם זה לא רואה ולא שומע, גם זה אהבל. נראה לו טיפת שכל, הוא היה מבין את מה שלפניו, הוא לא מבין שום דבר. לא תראו בעולם, בעולם, בחיים שלכם לא תראו, דת שלא רוצה לקבל, אנשים שיכנסו אליה, הם הורגים בשביל זה. רבותיי, הנוצרים היו הורגים את כל מי שלא מצטרף אליהם. הורגים אותם. הורגים יהודים, הורגים... מי שבשטח חייב להיות כמוהם. באסלאם עשו את זה. אצלנו בעם ישראל, רבותיי, גוי שרוצה להתגייר, אומרים לו, אדוני, לא. מה לא? אני רוצה להתגייר. לא, מותק, לא. תשאר גוי. מה, אתה רוצה שאני אהיה גוי? כן. מה, גוי זה חיסרון? יכול לקבל גן עדן גם בעודך גוי. שמור שבע מצוות בני נוח. מה זה שבס מודח הכי לשמה? זה פשוט. א', ב', ג', ד', עבר מן החי על דוכן. לא צריך שחיטה של הרב מחפוד, לא של הרב מחמוד, כלום. אח שלי, קח את השור, תן לו בוקס מצידי, קח סכין, תן לו שוקר חשמלי, לא יודע מה תעשה לו, מצידי הכניסו שיפוד מקדימה עד אחורה. לא מעניין אותי, תאכל אותו. רק אל תאכל אותו חי. אל תאכל חי. עבר מן החי. תאכל שפן, תאכל סוס, תאכל גמל, תאכל ג'וקים, תאכל... תאכל קינים, כמו הקוף, תכניס בתוך האדמה, תוך הרוח של הנמלים נמלים, קשה ככה. מה אתה רוצה ממני? הכל בסדר. אח שלי, הכל מותרים לכם, שירויים לכם, יכולים לכם. מה אתה רוצה? יותר טוב? לא, הלאה, ברכת השם. אסור כלל חס ושלום כלפי מעלה, כל כך מסובך? לא. גזל, אל תקנו. דינים, לא צריכים שיהיה לכם שולחן ערוך אבן העזר, שולחן ערוך חושן משפט, לא צריך. יהיה לכם דינים שלכם שאתם המצאתם לעצמכם, הכל בסדר. אחר כך, עבודה זרה אל תעבוד, תעבוד רק לאל אחד. גילוי עריות, דרך בלק ושפיכות דמים. אל תערוב. אם אתה עושה את כל זה בגלל שמשה רבנו, כך כותב הרמב״ם, יש הרבה אנשים מבולבלים, עוד מעט אתם תשמעו את זה בטונות, ביום השואה אתם תשמעו על הרבה אנשים שהם היו חסידי אומות עולם. קצת קלישאה, זה לא חסידי אומות עולם, זה שם מושאל, חסידי אומות עולם, קוראים להם כי הם עזרו ליהודים. יש לכם שכר גדול אצל הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא חסידי אומות העולם. ההגדרה של חסידי אומות העולם, אומר הרמב״ם, זה גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, וזה לא מספיק, בגלל שמשה רבנו ציווה בתורה. שמעתם? שהשם ציווה על ידי משה בתורה.
אם גוי שובח שבע צוות ונוח, ולא בגלל שמשה ציווה, זה גם לא שווה גרוש. זאת אומרת, רבותיי, תראו מה שהולך כאן. אני אומר, הגוי בא אליי, אומר, רוצה להתגייר, אומר לך, לא, תשאר גוי. תשאר גוי, שמות שבע צוות ונוח, לא מסובך. תגיד, אתה רוצה להתגייר, תרי"ג מצוות, בוא תראה כמה ספרים, בוא תקבל חררה. שקל אחי. וזה אפילו לא התחלה. אתה יודע כמה איסורים יש לך בשבת? אתה בשבת, יש לך מצווה לחלל שבת. אם אתה שומר שבת, אתה חייב מיטה. תחלל אח שלי, קח חלית, תחלל כל השבת. מה? מה יותר טוב? לך! ראיתם פעם כזו דת? ואם הוא מתאמץ, אסור לדחות אותו. אסור לדחות אותו. מקבלים אותו. אחרי שאומרים שהוא מתאמץ, ואתה רק אם מתאמץ איתי ללכת, יאללה. אומרים לו, תשמע, יש עזרות ויש עונשים, לא כדאי לך. אבל אחרי זה, ועד רבה, אנחנו לא רוצים גרים. קשים גרים לישראל כספחת, אנחנו לא רוצים. לך תישאר גוי, תעשה שם המצוות, תעזוב אותנו בשקט. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו מתקרבים למתן תורה, מתקרבים לראש ההר, כל יום שעובר אנחנו יכולים להתקדש ולהתאר, בדיוק כמו שעם ישראל התקדשו והתאהרו בצאתם ממצרים. הימים האלה נזכרים ונעשים. אותם משפעות ואותם סגולות, אותם מעלות שהיו אז, עכשיו. אז מי לא ינצל דבר כזה, רבותיי? כל אחד מאיתנו לנצל את הימים הללו, לנסות לקחת על עצמו איזה דבר שאני אתחזק בו. ואתם תראו סייעתא דשמיא שנורים אותו כל יום. חיזוק בלימוד תורה, חיזוק במידה כזו, במידה אחרת. בכל דבר ועניין, רבותיי, שאני לוקח על עצמי, תדעו לכם, אם אדם תופס את זה, הוא רואה בזה הצלחה שלא תתואר. כל הזמן יש סייעתא דשמיא, תמיד הקדוש ברוך הוא עוזר, אבל בימים הללו זה פילי פלאות. זה עכשיו זמן קנייני התורה. עכשיו הולכים לעבר הר סיני, תכין כלים. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך תורה כמה שאתה יכול, כמה שתרצה. הוא רוצה לתת, אין לו הגבלה. אבל השאלה, אתה צריך כלים, איפה אני אשים לך את זה? והכלים, רבותיי, שימו לב. קוראים, איך קוראים לטבעים של האדם? מידות. נכון? צריך לעבוד על המידות. למה קוראים לזה מידות? הרבי מלובביץ' עליו ושלום שאל, למה קוראים לזה מידות? למה לא קוראים לזה תכונות? אני יודע, מה זה מידות? הוא אומר, מידות, כי מידות זה ממש לפי מידה. אני צריך לדעת כמה להשתמש בכל דבר. ואת החוכמה הזאת אפשר לקנות רק בתורה. בכל מידה ומידה צריכים לדעת שצריך להשתמש בה. הכל. כל המידות משתמשים בהם חוץ ממידה אחת שכתוב שאסור להשתמש בה בכלל, שזו מידת הגאווה. זאת צריך להחריט אותה עד לשורש. כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו בנו אישי לאדוני. מה זה השעור? התפחה. מה זה דבש? התפחה. הבדל בין חמץ למצאה? שנייה. 18 דקות, 18 ושנייה. הם יכולים לראות אותו דבר. זה מצא חמץ. המצא הזו היא חמץ. היא נראית מצא, אבל היא חמץ. כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו, אפילו כלשהו. קצת, החוצה. אין לו כניסה. זאת אומרת, הגאווה צריכה להיות למטה למטה. אדם צריך שיהיה בו ענווה. מה זה ענווה? כותב רש"י. מה פירוש המילה ענווה? סבלן. מה זה? סבלן. ערך רוח. יכול לסבול גם אנשים קשים, ויכול לסבול גם אנשים נותניקים. הוא אינו כועס. יכול שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו איש אל השם. אין. רבותיי, תדעו לכם שהסוד של המצה, שמצליחים לעשות מצה, יודעים מה הסוד שלה? מה המידה שצריך לקחת אותה באמת בכמויות? זה מידת הזריזות. איך מצליחים לעשות מצה? אם יעבדו לאט, הכל יהיה חמץ. איך כתוב שם? לא הספיק בסקם שבתנו להחמיץ. לא יכלו להתמאמיה כי גורשו ממצרים. אז הכל היה בבזזות, מקלכם בידכם, נעליכם מרגליכם, מותניכם חגורים, החוצה, הכל בזריזות. מה קרה? כי הזריזות מובילה את האדם אל הדרך הישרה. הזריזות מובילה את האדם אל הדרך הישרה. אדם שעושה את מעשיו תתי-תתי בעצלות ובשפלות, האדם הזה לא יגיע לשום מקום. אתם יודעים, היה פעם. היה פעם עשו תחרות, מספרים את זה בדרך משל שעשו תחרות, הענבת והצב עשו תחרות. מי יגיע ראשון? נו באמת, זה לא בדיחה אפילו. אני בתוך הסיפור הזה מספר לכם עוד סיפור, שפעם החיות, ביער, היו ריב ביניהם. פעם שעברה אני הלכתי להביא אוכל, פעם שעברה אתה הלכת להביא אוכל, היום תורך, בסוף נפל הגורל על הצב.
הוא ילך להביא אוכל. אז כולם יושבים, אומרים לו, יאללה, צא, מה אני יוצא? והצב הולך, הולך, וכולם מתחילים לריב, אתה רואה, זה בגללך, אם אתה היית הולך, זה היה כבר חוזר, עכשיו עד שהצב יחזור, וזה צועק על זה, מתחילים כללות, צעקות. עבר 20 דקות, חצי שעה, שעה, והם צועקים, פתאום הצב יסתובב אחורה, אמר להם, אם אתם ממשיכים לריב, אני לא הולך. תמשיכו לריב. הצב לא זה. עד שהוא מה זה רגל, השם יעזור, צריך להגיד יאנה בכוח על כל צעד וכל בסיעה. איי, צב, ישמו כנו. הצב והארנבת עושים תחרות, מי מנצח? פשוט שהארנבת. מדבר הרבה דבר, הארנבת עשתה. נשארה במקומה, אמרה לה, הצב, אני ישנה, וליבי עיר. אתה תתקדם, אל תדאג, אני בשנייה האחרונה אשיג אותך. אתם יודעים, בסוף מי ניצח? הצב. הארנבת נשארה במקומה, עם כל המהירות שלה, היא פשוט חיכתה, והיא לא ניצלה את המומנט של הזמן, אבל הצב היה עקבי. הצב היה צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל בלי הפסקה. הוא עשה את זה בהתמדה, הוא הצליח. רבותיי, תדעו לכם, כל הסוד של קניין התורה הוא סוד ההתמדה. אדם רוצה לקנות תורה, זה סוד ההתמדה. סוד ההתמדה במידות, סוד ההתמדה בדרך ארץ. יום יום, אותי דרושון יום יום לשקוד על מזוזת פתחי. כל יום לימוד מוסר, כל יום לסדר לעצמי את השכל. כל יום אני צריך להבין מה זה גנות מידת הכעס, מה היא גנות מידת הקנאה, מה היא גנות מידת התאווה. לחזור על מאמרי חזל, כל הכועס כאילו כל כאילו עובד עבודה זרה, כל הכועס כל מיני גיהנם שולטים בו, כל הכועס בידוע שעבודתם מרובים זכויותיו. תחזור על שנן. רבותיי, סוד גדול שגילה לנו הרמח"ל, שהוא סוד גדול, אני אומר לכם כל פעם מפל מהסוד הזה מההתחלה. הרמח"ל מוריד לך את כל האוויר, אומר לך, אחי, חבל לך על הזמן, אל תעבוד על מידות. אתה לא יכול. אז מה, אתה עובד עליי כל הספר? אתה לא יכול, אומר, אתה לא יכול. אומרת, בדברים פנימיים אתה לא יכול להתעסק עם עצמך, אתה יכול להתעסק עם חיצוניות. אז מה אני אעשה? אז מה אתה כותב את כל הספר הזה? עכשיו אני אגלה לך. אומר הרמח"ל רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום, רבותיי, תקשיבו למילים, אין לך עסק בפנימיות, לא תוכל לחדור. איפה כאן יש לך עסק? בחיצוניות. אומר, תעשה מעשים חיצוניים, לאט לאט זה ישפיע לך פנימה. שמעתם? בן אדם לא זריז. הוא אומר, מה אתה רוצה? אני כבד. אוקיי. תעשה מעשים של זריזות, אפילו שאתה לא זריז. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תראה שזה הופך להיות חלק ממך. זה מה שנקרא, מה שכותב בספר, מה שכותב בספר החינוך, שאחרי הפעולות נמשכים הלבבות. כשאני עושה פעולות של חסד, אפילו שאני לא בעל חסד, אני הפך להיות בעל חסד. כשאני עושה פעולות של רוגע, של שלווה, בא לי להתעצבן, אני עושה את זה בשיא השלווה, אח שלי פעם זה משחק, פעמיים זה משחק, שלוש זה משחק, ארבע זה חלק ממך. אתם יודעים, יש כמה אנשים, גם להפך זה אותו דבר. עזוב, אני לא שותה אלכוהול. תן לנו, תן, נראה. הכוסית הראשונה הייתה משחק. השנייה גם הייתה משחק. הרביעית כבר חצי משחק, והשמינית זה כבר משחק בית. זה חלק ממך. וואלה, אני חייב כוסית. מאיפה אני יותר חייב, אחי? אבל לא יודע, אני בא לי, איך זה בא לך? התרגלת. התרגלות זה המפתח לכל דבר. אצל האשכנזים בברכות התורה נאמר, ותרגילנו בתורתך. אתם יודעים מה זה הרגל? הרגל על כל דבר נעשה טבע, נעשה חלק מהעצמיות שלך. אני צריך להגיע למצב שאני מתרגל. אנשים אומרים, אני לא מסוגל. אתה צודק? מה פירוש המילה מסוגל, אתה יודע? לא יכול. לא, לא, לא. לא מסוגל, לא הסתגלת, לא התרגלת. תסתגל, תתרגל, זה יהיה חלק ממך. בדיוק. הכל עניין של הרגל. ילד רגיל ללמוד בכיתה א', ממש לא. הוא רגיל לצעצועים ולגן. הוא לומד את זה יפה ועודך מאלף לבית, מבית לגימל, מגימל לדלת. תגיד לי שהוא גמר את כיתה ח', הוא יתרגל פעם ללכת לתיכון, ללמוד שם את כל המקצועות הקשים שהוא הולך לעבור שם עם כל המבחנים ומבחני בגרות, ממש לא. אבל הרגל עושה הכל, אח שלי. הרגל שובר כל דבר. תגידי לו שהוא גמר את התיכון ואומרים לו ללכת לצבא, הוא בנוי לצבא. אתה רואה, ילד נראה כמו חימה, כמו גבינה צהובה. כולו בנוי על וריד כזה. אתה רואה, הוא עושה שריר, אין לו שריר. הוא עושה ככה, אתה רואה אותו גובה. אין כלום. זה צבא, מה יעשו איתו? אח שלי, אתה לא תאמין מה הצבא יעשה ממנו. אתה לא תאמין. אתה דרך יחזור לפה חייל. אני מדבר עכשיו על רסר ממטרות. אני מדבר על זה. זה אחד שכניס אותו בפני, לא חסר תירונות, התחיל לעבוד על עצמו. אתה רואה בן אדם חזר, נהיה גבר, עבד, כמו שצריך.
למה? הוא בא ביום הראשון, המפקד אומר לו, קום. איזה קום? הוא רגיל לקום בבית ב-12. הילדים של היום? בבוקר הם יושנים, בלילה הם מערים. עולם הפוך ראיתי. שתיים בצהריים, הוא אומר לך, רואי, קמתי מוקדם. שוגע, אנשים חזרו מהעבודה, הם מדרו. ארבע בבוקר קמו. לפני 12 שעות הוא הולך לעבודה, זה דוחה. תגיד, אתה נורמלי? הוא בא לצבא, המפקד מראה אותו ב-6 בבוקר. קרוב, לא קם? דלי מים. אתה משוגע! רוצה לשבת בכלא? אפ, אפ, אפ על הרגליים. 5 דקות אתה עם נעליים וגרביים, ומצידי תשים את הגרביים גם על הראש. 5 דקות אתה שמה. תגידו לי, אתה מכיר אותו אחרי שבוע? לא מאמין שזה עד לפני כמה זמן, קם ב-12, 2 בצהריים, עוד על 5 בבוקר כמו חייל. גולח, סודר, נעליים צחצחות, עומד במסדר. חייל, שפר הופעתך! ראיתם את המודעות האלה? משטרה צבאית תופסת אותך, אח שלי? שם אצלהם הכנסות זה לא כמו משטרה אזרחית, שם כל כנס זה בצבע, צבע. אתה לא רוצה להסתבך איתם. מי בנה אותו? יש משטר, יש סדר, יש משמעת ויש הסתגלות. לא תאמין שזה אותו ילד. אותו ילד מפונק, אותו ילד של אימאלה, פתאום נהיה גבר, פתאום... מאיפה זה? היה לו מפקד טוב. המפקד נתן לו על הראש שלו ואמר לו, חמוד, אם אתה לא תעבוד פה, אתה תשב בכלא. תחליט איפה אתה רוצה להיות. כפה עליו ער כגיגית. זה הצליח, בעודך. עוד עם הצבא הם חלק קרמבו לחיילים בהפסקה, ובמבה, היה לנו חיילים, השם ירחם ישמור ויציל. לא, נתנו להם לעבוד. אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להגיע לפסגת הר סיני? אתה רוצה להגיע למעלה? מי יעלה בהר השם? מי יקום במקום קדשו? נקי חפיים ובר לבב. נקי חפיים ובר לבב. אדוני, תנקה את הידיים שלך מכל גזל, מכל זוהמה, מכל איסור. ובר לבב, מה שבפנים בחוץ, אין אצלך אחד בפה ואחד בלב, אתה לא צבוע, אתה אמיתי, הולך עם האמת שלך עד הסוף. אין חצי תורה וחצי לא תורה, חצי מצוות וחצי לא מצוות, חצי מותר וחצי אסור. אין מציאות כזו, אני הולך עם זה עד הסוף. או, רבותיי, אחד כזה מגיע לחג השבועות, הוא מתחיל לשיר ולזמר, השתבח שמו לעד, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם ולזמר שמך העליון, להגיד בבוקר חסדך אמונתך ולעלות עליה עשור ועל עיניוון, עליה עשור, אומר המדרש של עשור, 10 הדיברות, איזה שמחה יש לי שקיבלתי 10 הדיברות, תודה רבה לך ריבונו של העולם, איזה מאושר אני, תאר לך שהייתי ככל הגויים בית ישראל, תראה איך נראים המצרים האלה, תראו איך הם נראים, תראו איך נראים כל שונאי ישראל, תראו איזה אכזרים, תראה איזה רעים וחטאים, תסתכלו בשואה איך אנשים התנהגו, אפשר לקרוא להם אנשים בכלל? בושה וכלימה לאיזה מדרגה יורד האדם, מזעזע, מזעזע מתחת לכל היגיון ושכל, אתה לא מאמין איך אפשר לפגוע כך בילדים, בזקנים, בחלשים, על מה ועל מי? שום דבר, תנועת העדר, הם מחפשים את הגזע המובחר, גזע הארי, בלונדינים עם עיניים כחולות. ומי שהוא יהודי, אפילו כמה דורות אחורה, חבל לו על הזמן. אנשים הולכים להתחתן עם גויות. קראתי היום סיפור, תשמעו את מזעזע. הרב גלינסקי מספר. היה איזה רב, אבא אחד, ניגש לאחד מגדולי האדמו"רים. אומר לו, רבי, סליחה, זה אמא. בוכה, רבי, תחזור לי, תושיע אותי. מה קרה, גברת? הבן שלה למד בישיבות, התקלקל, זרק הכל, הוא עומד להתחתן השבוע עם גויה. היא לא יכולה לשאת את זה, היא בוכה, היא צורחת, הרב, תעזור לי, תעזור לי, הרב, אני מתחננת אליך, תעזור לי, תוציא אותה מהשיקצה הזאת. מה אני עושה? תציל אותו ממנה. הרב אומר לה, מה את רוצה שאני אעשה? תקראי לו, אליי הוא יבוא. לא, הוא לא יבוא. את יודעת מה? יש לי עצה. תגידו שיבוא אליי שהרב רוצה לתת לו ברכה לפני החתונה. הוא רוצה להתחתן עם סבטלנה, שיבוא. טוב? שמעו סיפור מזעזע. רבותיי, האמא מגיעה, אומרת לבן שלה, הוא מבסוט. או, סוף סוף רבנים נאורים. רב, מברך אותי שמתחתן עם גויה.
הוא מגיע לרב, שלום עליכם. לפני שאברך אותך בברכת מזל טוב, רציתי לספר לך סיפור. אמר לו, תראה, אני הייתי במחנה אושוויץ, ובפעם הראשונה שתפסו אותנו, זעקו אותנו בתוך חדר, ונעלו אותנו ביחד, שכל הסיבה של העונש שלנו זה שאנחנו יהודים. זה האשמה הכי חמורה, שאנחנו יהודים. סגרו אותנו בחדר צפוף וכולנו יחד, והיה שם בחור אחד שלא הבנו מה הוא עושה שם, הוא נראה גוי לכל דבר, שייגץ. מה זה שייגץ? גוי. גולח למשעי, בגדים של גויים, עשיר, כולו אומר כבוד והוא זרוק, והוא שוכב על הרצפה, בועט ברצפה, בוכה, לא מפסיק, ודופק את הראש לו ברצפה בלי הפסקה. אני בתור רב, בתור אדמו"ר, ניגשתי אליו. מה יש לך? הוא לא עונה לי, הוא מבהיר לדפוק את הראש והרצפה, מגיע לי, מגיע לי, מגיע לי, טוב שעשו לי ככה, מגיע לי, אני הבאתי את זה על עצמי, טיפש, חמור, תתבייש לך, הוא מקלל את עצמו, קללות מזעזעות. הרב חכה שהוא ירגע, אומר לו, שמע, תירגע, השם יעזור, השם, השם איתך, השם עם כולם חוץ ממני, תהיה שם לא נמצא. אתה, אבל אתה יהודי, מה זה, אין דבר כזה. גם עם ישראל, אף על פי שחטא ישראל, הוא אומר, ישראל שחטא ישראל, אני לא ישראל גם. אני פושע ואני בוגד, ומגיע כל עונש. הרב אומר לו, אתה יכול להירגע ולספר לי מה קרה? אבל אני אספר לך. אומר לו, כבוד הרב, תקשיב טוב, אני קיבלתי סכין בגב. ספר לי. אומר לו, הרב, אני הייתי לומד בישיבות, הכל היה בסדר, תרועתי עם גויים, עם ילדים גויים, ילדים רעים, הלכתי איתם, שתיתי איתם, ישנתי איתם, השתגעתי איתם, הלכתי עם נשים גויות, השתגעתי, הרווחתי, צריכתי להרוויח כסף, עשיתי הון, מצאתי לי אישה גויה יפהפייה, התחתנתי איתה, הבאתי ילדים, כבוד הרב, את הנשמה נתתי להם, את החיים שלי, את החיים שלי נתתי בשבילה. לא חשבתי על עצמי, אתה לא יודע איך אני אוהב, אהבתי את אשתי. כמו אצל עבד הכנעני, אהבתי את אשתי, את עברי, אהבתי אשתי, את בניי לא יצא חופשי. הייתי דבוק בהם. הרב, אתה לא מבין על איזה מסירות נפש. לא היה משהו שהם צייצו ולא קיבלו. טוב, ומה הלאה? עוד הרב, הנאצים עברו והודיעו. שמי שנשואה נשואה ליהודי, ולא יודעים שהוא יהודי והוא נראה כגוי, והיא תגלה שבעלה יהודי, או ילדים שיגלו שאבא שלהם יהודי, אנחנו לא נעשה לו כלום, והם יקבלו גם איתור של כבוד ומתנה. אבל מי שאנחנו נתפוס, אחר כך גם הוא יהרג. אומר הרב, בדקה הראשונה שהודיעו את זה, אשתי וילדיי הלכו והסגירו אותי לנאצים. ואני, אחרי דקות הם מגיעים, ואשתי, בלי מתבייש, הם בשיא הקור מצביעים, הנה זהו. כולם האצבעות שלהם עליי. אומר הרב, לא האמנתי וקיבלתי סכין בגב וקיבלתי את כל התורה לתוך הגב שלי. מה זה שהקדוש ברוך הוא אומר בתורה, הוא בעל בת אל נחר. נחר, נחר, נחר. הוא יישאר לך נוכרי כל הזמן. תחשוב שזו אשתך, היא נוכרית אליך. נוכרי זה זר. היא לא תתחבר אליך בחיים. שתבין! כך הוא אמר לי. והוא ממשיך לבכות. הרב מספר את זה לבחור שרוצה להתחתן עם גויה. רבותיי, זה קפץ מהחדר של הרב, קפץ לדלת, שם יד על המזוזה. אני נשבע בהשם שלא התחתן לעולם עם גויה! פו! אמר לו הרב, בוא עכשיו אברך אותך שזכית לקבל שכל. לא כמו זה מסכן, אחרי הפצצה הבין. אתה הבנת לפני. תגיד תודה לאלוקים. אני רוצה לברך אותך שהשם זכה אותך באישה היא כשרה, יהודיה כשרה, שתזכה לזרע קודש. שתבינו רבותיי על מה אנחנו מדברים. אנשים לא מבינים. נוכרית, יישאר נוכרית אליך לעולם. אישה תתחתן עם גבר נוכרי, הוא יישאר נוכרי וזר אלייך לעולם. ענבי הגפן, בענבי הגפן דבר נאה ומתקבל. מה שיכול להתחבר אחד עם השני, ענבי הגפן וענבי הגפן. אמרה במסכת פסחים ממתת, עמוד א' למטה. אומרת ענבי הגפן, הנלווין, ענבי הקוץ בענבי הקוץ, לא נאה ולא מתקבל. זה קוצים וברקנים. רבותיי, אנחנו נדע שקיבלנו תורה, נהיינו משהו אחר. אנחנו לא ככל הגויים בית ישראל. עם ישראל שיש לו תורה, רבותיי, זה משהו אחר, ואנוכי נתעתיך שורק ולא זרע אמת. כך אומר הנביא, זה נטייה אחרת.
זה נשמה אחרת, זה מהלך אחר, זה ראש אחר. גוי לא יבין לעולם יהודי. גם יהודי לא יבין לעולם גוי. לא יבין. ועשה חן לכל גוי משפטים על ידי אום הללויה. אותה הגדולה של יהודי היא. הדבקות שלו במי שאמר והיה העולם. ותדע לך, גם לפי שחטא ישראל הוא, בתוך הלב שלו תמיד בוער את האש הזאת של היהדות. תמיד הוא יכעס על עצמו אם הוא חטא. פתאום נדלקת לו האש, ופתאום יכול לדפוק את הראש לו בקיר ולבכות. כי הכל מתחיל לעלות ולצוף לו. אתם ראיתם בהפגנה בבני ברק את אותו יהודי שעמד שם ושמע שלום עליכם, מה קרה לו. פתאום צפו לו כל זיכרונות בית אבא. שלום עליכם. פתאום הוא רואה את אבא שלו שעושה קידוש. והוא רואה את עצמו עומד עם שמאלנים מפגינים. הוא שואל את עצמו מה לכהן בבית הקברות. מה אני עושה פה? אני שייך לבני ברק, אני שייך לבית הכנסת, אני שייך לתלמוד תורה, אני לא שייך לפה בכלל. הוא פתאום מתחיל להבין. למה אנחנו צריכים לקבל פצצה כדי להתעורר? לא הבנתי. למה לא להבין את זה? תדע לך, אח שלי, איך אמר, שיהיה בריא, הבן שלי רב שמואל סיפר לי, הוא אמר לי שעשו איזה סרטון על השמאלנים, אני מקווה שאני זוכר מה שהוא סיפר לי. אומר שמאמרים איזה אחד עומד בתחנת אוטובוס, שמאלני, ואיזה איש אחד, יהודי חרדי, מתקרב אליו, אומר לו, אח שלי, האוטובוס כבר עבר, אל תגיד לי, אח שלי, אני לא אחיך. אני לא אחיך. ועולם אתה אומר שאני לא אחיך, אנחנו אחים. לא, לא, אנחנו לא אחים. אם אתה אומר שאנחנו אחים, הנה, אני אוכל שרימפסים, אתה לא אחים. אתה תאכל שרימפסים, אני אקח אותך עכשיו, אזמין אותך למסעדה? לא. אז אנחנו לא אחים. הנה, תראה איזה קעקוע יש לי. אני מחלל שבת, אתה לא. תראה איזה קעקוע יש לי. אתה תעשה קעקוע כמוני? אמר לו, דווקא כן. מראה לו קעקוע של השואה. הוא עושה. אומר לו, דווקא לי היה מורה טוב שלימד אותי שאנחנו כן אחים. אומר לו, מי זה? אומר לו, אדולף אייכמן. אדולף אייכמן וגם זה, הרב שלו הגדול, היטלר ימח שמו. הם לימדו אותי שאנחנו אחים, ואין להם, לא יפניין אותם אם אתה נראה כמו גוי, עם קעקוע, שים ג'וק על האוזן גם ותאכל אותו. הוא יאכל אותך ביחד עם הג'וק. אתה לא תשתנה. ופתאום הזקן הזה נעלם. והוא, אז פתאום הגיע, הוא מספר לי שמגיע עוד איזה אחד, כזה, עם כיפה. אז הוא צועק לי, אחי, אחי! הוא כבר צועק לו, אחי. מסר. רבותיי, אנחנו צריכים סרטונים בשביל לעשות מסרים, להבין שאנחנו אחים. מה מחבר אותנו אם לא התורה? אל תקרא בנייך אלא בונייך. הבונה את, מה שבונה את העולם זה תלמידי חכמים, זה התורה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת. שעכשיו זה עבודה שלנו. התלמידי רבי עקיבא בימים הללו נפטרו שלא נהגו כבוד זה בזה. אנחנו צריכים לתקן את המידות, ליישר אותם ולהגיע למצב שאנחנו בעזרת השם יתברך עד חג השבועות לא רק באים לקחת את התורה חלילה עם כלים מלוכלכים. באנו עם כלים נקיים. והנה, ריבונו של עולם, הכנתי כלים. תמלא לי. יותר משעגל רוצה לנהג, פרה רוצה להניג. כמו שאתה רוצה לקבל תורה, השם רוצה לתת לך תורה. אבל תרצה ותעשה פעולה בשביל לרצות. תראה שאתה רוצה. בעזרת השם יתברך בורא עולם יעזרנו על דבר כבוד שמו. נזכה באמת למלא את עצמנו בתורה, במידות טובות, ביראת שמיים, בדרך ארץ. נזכה להיות ראויים לקבל תורה. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.